שלום לכם. השבת בעזרת השם נקרא את פרשת במדבר. חז"ל אומרים לעולם פרשת במדבר תחול לפני חג השבועות, לפני חג מתן תורה. ואנחנו רואים דבר מעניין בפרשת במדבר. רואים בתחילת פרק ג' את הייחוד של הלוויים, וכך זה מתחיל. ואלה תולדות אהרון ומשה, ביום דיבר השם את משה בהר סיני, ואלה שמות בני אהרון הבכור נדב ואביהו אלעזר ואיתמר. ואתה שואל את עצמך, ואלה תולדות אהרון ומשה. אמרת את הבנים של אהרון ובני משה נעלמו לנו. אומר רש"י, ואלה תולדות אהרון ומשה, ואינו מזכיר אלא בני אהרון, ונקראו תולדות משה לפי שלימדן תורה. מלמד שכל המלמד את בן חברו תורה, מעלה עליו הכתוב כאילו ילדו. זאת אומרת שמשה כאילו ילד את בני אהרון כי לימד אותם תורה. אבל היכן בני משה? לא נזכרו בכלל. אנחנו יודעים שתמיד משה היה מוקף בבני משפחה. כשהוא נלחם במלחמת עמלק, הרים את שתי ידיו, תמך בו אהרון אחי ואחיין שלו, הבן של מרים, חור, שניהם הרימו את ידיו. לפני מתן תורה הוא אמר לעם, אם אתם צריכים משהו תפנו לאהרון וחור. אבל איפה הילדים שלך משה? חוץ מזה שהם נולדו, שסיפרו לנו, והם נשארו עם ציפורה, והם לא באו למצרים, הם הגיעו רק במתן תורה. למה הם לא המשיכו את משה? למה הם נעלמו מהמקרא לגמרי? רק משום כבודו של משה, לא, אפילו לא אמרו מה קרה איתם, רק חז"ל מספרים לנו. למה? למה לא זכה משה שבניו ימשיכו אותו? מסתבר שבשביל להמשיך חייבים להרגיש ולעמול בתורה. אי אפשר לבוא כמו תיירים. הרי היחידים שלא היו במצרים ולא סבלו ולא חוו את עשרת המכות ולא עברו בים סוף, בקריאת ים סוף, זה היה בנים של משה. הם הגיעו עם יתרו וציפור האמא שלהם ישר למתן תורה. הם אולי באו כתיירים, הם לא עמלו בתורה. בשביל להמשיך חייבים לעמול. בלי לעמול אי אפשר להמשיך. יותר מזה, מספרים ממשה עד משה לא קם כמשה. מספרים על הרמב״ם בצעירותו, הוא לא קלט כלום. אבא שלו, רבי מימון, התאלמן, התחתן עם אישה אחרת, ונולדו לו ילדים אחרים. והם היו מוכשרים יותר ממשה הקטן, הרמב״ם לימים. והרמב״ם בכה, והלך בית הכנסת, והתפלל, הקדוש ברוך הוא, תן לי שכל. אני רוצה לדעת, אני רוצה להבין, אני רוצה ללמוד. אחרי שהוא בכה והתאמץ והשתדל, אז נפתח, הוא הרגיש שנפתח הכל, ומאז ועד סוף ימיו עמל בתורה. הדבר הכי מקיף שהוא נתן לנו, היד החזקה, עד כך שאמרו, ממשה עד משה לא קם כמשה. אי אפשר ללמוד תורה, להיות גדול בתורה, אם אתה לא עמל בה. אם אתה תבוא כתייר למעמד הר סיני, לא יצא ממך כלום. חייבים לעמול בתורה. לכן בני משה נעלמו, כי הם לא השקיעו. מי כן השקיע? בני אהרון. מלמד שמשה לימד אותם תורה כאילו ילדם. אי אפשר להיות גדול בתורה כי אבא שלי היה רב. זה לא הולך. אתה יכול להיות עשיר כי הוא הוריש לך כסף. אתה תהיה כהן כי הוא היה כהן. אתה לא תהיה גדול בתורה כי אבא שלך היה גדול בתורה. אם אתה תעמול ואתה תשקיע, אתה תהיה גדול בתורה. לא בכדי פרשת במדבר לפני מתן תורה. כדי שנלמד את המסר החשוב הזה. רוצה להיות גדול בתורה? תעמול בתורה. שבת שלום ומבורך.